מרגיש כאילו שאתה משקר. לא, גם אם אתה לא משקר. זה גם הכי מחשל. רגע, רגע. לא בהכרח מחשל, הכי שובר גם כן. אבל עוד משהו אחד, זה הכל תלוי גם באיזה עוד. מה שלא מחשל אותך? אני יכול להרוג אותך. מה אומרים? מה שלא מחשל אותך, שובר אותך. אז הכי מחשל. אז זה הכל, אני כל את עצמך יש מסיבות כל הזמן, כל החיים. בוא נדבר על הנושא הזה. למה קשה לאנשים למכור? מישהו שיש לו עסק, נגיד, אחד הדברים הכי קשים זה למכור. הוא מוכן ללכת, הוא מוכן לשבת יום ולילה, לעבוד על הייצור, על הפיתוח, על מלא דברים, אפילו להכין את המצגות, אפילו להכין את המצגת. ברגע שהוא צריך לעבור לפרזנטציה, הוא מקבל בלאקאוט, שוק, שמישהו אחר יעשה את זה, אני רוצה, יש מכירות. למה? תלוי. הוא תלוי באחר. הוא מתבן. אני רוצה להגיד לך שם. רגע, קודם כל, אחד-אחד, מה אתה אומר? הוא אומר שהוא תלוי באישור של האחר. ככה הוא כל הזמן תלוי בעצמו. והוא יכול גם לקבל את זה שהוא נכשל, אבל היא בתוך עצמו. ככה כשמישהו אחר אומר לו, אתה נכשלת, אז כאילו... מה שאמרת זה נכון. מי רוצה להוסיף? אתה כל פעם שאתה הולך כאילו לשכנע מישהו אחר ואתה מקבל לו, או זה כאילו מצמצם אותו. מה מהות החיסמה, מהות הקושי? רגע, אם מישהו היה שם לב... רגע, תעצור, אם מישהו היה שם לב, כל מילה ונמדדת, יש וידאו, אז אני התחלתי להגיד איזה מילה, ואז החלפתי אותה למילה אחרת, כי לא רציתי לתת את התשובה שבי הרמז בתוך המילה. מה מהות הקושי? כאמרתי, מה מהות ה... ואז החלפתי מילה אחרת. אפשר לשמוע את הטיפה, את ההתחלה של המילה. אוקיי, מה מהות? יש, לא, אני בא להראות לכם שיש מודעות לכל דבר, יש, התחלתי לי רגע, אבל זה חלק מהשאלה, לא להכניס כי אז יהיה אסוציאציה לתשובה. אוקיי, מה מהות הקושי למכור? מה מהות הקושי למכור? מה המהות של הקושי של הבן אדם למכור? ומה הפרדוקס שיש במכירה בכלל? למה זה בכלל פרדוקס להיות איש מכירות? נראה לי כיוון, אני לא רואה את זה, אבל נראה לי שזה כאילו, מה שאתה מנסה להשיג בכלל, מתחילה במטרה שבגללה אתה רוצה למכור, כאילו מביס את עצמו, אם אתה... כאילו ישיג לך את המטרה היותר מוכרת, אם אתה תיכשל בזה, אמרת מילים שנשמעות חכמות? מילים מתוחכמות כאלה, עכשיו תסביר מה אמרת. כאילו יש לך אג'נדה מסוימת בכלל, מה אתה רוצה? למה קשה לך למכור? זה לא פשוט לשכנע מישהו אחר. אה? לא פשוט לשכנע מישהו אחר. גם לא פשוט לסחוב ארון במדרגות, נכון? אבל לפעמים זה יותר קל מלמכור. נכון או לא נכון? זה לא מחר אצלך. יפה, למה עוד לא עבדת בתור ראשון? דרך אגב, אחד המקצועות הכי רווחיים בעולם, אם לא הכי רווחי בעולם, זה מכירות. למה מכירות? בוא נחשב בגלל, למה מכירות זה מקצוע הכי רווחי בעולם? אני אגיד שהוא הכי רווחי בעולם, למה הוא הכי רווחי בעולם? למה הוא הכי רווחי בעולם? אם אתה יודע למכור, אתה יכול למכור כל דבר. אם אתה מייצר, אם אתה יודע לייצר, אתה יכול לייצר כל דבר. למה זה הכי רווחי בעולם? כי אתה יודע למכור כל דבר, נכון, אבל למה זה הכי רווחי בעולם? אתה יודע, זה מכירה. כסף, אתה כאילו נתת כסף. למה זה הכי רווחי בעולם? כי זה יש נפח לקור. למה זה הכי רווחי בעולם? למה זה הכי רווחי בעולם? כי היה עלויות נוספות. למה למכור זה הכי רווחי בעולם? אתה מתכוון למה שאתה מכבד את עצמך, כי אתה לא רוצה שאני אפגע בך אחר כך. הלאה. אני חשבתי על זה בהרצאה הקודמת. אוקיי, למה מכירות זה מקצוע הכי רווחי בעולם? כי זה בעצם השורש של הכל. מה זאת אומרת? זה בעצם המצב שבו מתבצע כל מהות העניין. הכל סביב זה בסופו של דבר. זה הנקודת ההתחלה. אבל למה זה הכי רווחי? נקודת הסיום. למה זה מקצוע הכי שמרוויחים בו הכי הרבה כסף? זה מכירות. אתה רוצה הרבה כסף, תעבוד במכירות. כי הכל תלוי בכלל. הכל תלוי באיש המכירות בסוף. טוב, מה שהוא אומר זה נכון. תסתכלו, בעיקרון שיש ארגון שמפרקים אותו, מתחילים לפטר אנשים, האחרונים שמפטרים אותם זה אנשי המכירות. למה? כי בלי אנשי ייצור, איכשהו יסתדרו. בלי אנשי מכירות, אין שום טוענת לאנשי הייצור. די, כאילו אם לא ייצרו, אז תמכור משהו שעוד לא ייצרו. אבל אם לא יהיה מישהו ימכור, מה יעזור שתייצר? בעיקרון, לא משנה איך צלת הגלגל, את אנשי המכירות מפטרים בסוף, כי מכירות זה מה שמכניס את הכסף עכשיו. יש מחירות זה הכי רווחי. למה זה הכי רווחי? כי אתה החוליה המקשרת בין המוצר לבין הכסף, בין הארגון לבין הכסף. ולכן, עכשיו, למה בפועל, או במה תלוי זה שיש מחירות ירוויח הכי הרבה כסף? בזה שהוא יודע למכור מוצרים שאף אחד אחר לא יודע למכור אותם, בעיקרון.
אומרת, למה בפועל אנשי מחירות הם לא הכי עשירים? כי יש הרבה אנשי מחירות, בעיקרון. אבל לו יצויר שהיית יודע באמת למכור פי 100 יותר טוב מכולם, אז באמת היית מרוויח הכי הרבה כסף. נכון. למה? כי בסופו של דבר אנשים משלמים על מה שהם מקבלים, אוקיי? ואם אתה מוכר, אתה בעצם מייצר כסף למישהו אחר, למכור, זה בעצם לייצר כסף למישהו אחר, את מי מתגמלים הכי הרבה, את מי שמשיג את המטרה שהכי קרובה לתכלית. מי השיג את המטרה הכי קרובה לתכלית? הוא שמכר את המוצר. עכשיו, יכול להיות שאחד פיתח פטנט, אבל יש אחד שיכול למכור את זה ב-100 מיליון. מי יקבל יותר כסף? הוא שפיתח את הפטנט או הוא שמכר 100 מיליון? נכון שבנית פטנט, אבל מה נשים בפטנט שלך, אין איך למכור את זה. אבל יש אחד שאמר להם, אני אמכור את זה ב-100 מיליון. למה? קח חצי. כי אתה מכרת ב-100 מיליון. לכן בעיקרון אנשים מכירות מרוויחים הכי הרבה, ואף על פי כן, מה אחד הדברים שהכי קשה לעשות? למכור. בסופו של דבר אתה מקים עסק כדי להתפרנס, לא רק בשביל להפיק את השעמום, גם כדי להתפרנס. עכשיו, כשאתה רוצה להתפרנס, אתה צריך למכור, נכון? אז למה אחד הדברים שאנשים הכי פחות אוהבים לעשות זה למכור? מה הסיבה? להתמכרות. מה המהות של הדבר? לבנות משהו. צריך ליצור. לא, נניח שתאמין. מה מהות הדבר? אוקיי, איך מוצאים תשובה לשאלה הזאת? מה שאלתי? מה מהות הקושי של בן אדם למכור? איך מוצאים תשובה לשאלה הזאת? שואלים, מה הדבר הכי קשה? מה הדבר הכי קשה באופן כללי לבן אדם? להרגיש חיסרון. מה זה למכור? להרגיש חיסרון. למה? מה זה למכור? יפה. ופה, אני אסביר לכם. הסיבה שהכי קשה לבן אדם למכור, עוד פעם, פה זה כבר עכשיו גם פתח לפתרון. הסיבה שקשה לאנשים למכור, כי רוב ככל הפעמים שאתה מוכר, אתה בעצם חושב על החיסרון שלך, אתה בעצם חושף את החיסרון שלך. תראה, אם היית אלוהים, לא אתה לך בא למכור, למה? כי אתה לא רוצה שום דבר בתמורה. אתה אומר, תקשיב, אני מציע לך בחינם. יש לך בעל להציע בחינם, יש לך בעל לתת כסף למישהו בחינם, לא. מה קורה במחירה? המחירה זה אני רוצה משהו בתמורה. עכשיו, מה האמת? שבדרך כלל שאתה הולך למכור, אתה הולך למכור בגלל שאתה רוצה את הכסף שלו. כאילו, לא באמת אכפת לך, כאילו, מה הוא יעשה, אתה יותר חשוב לך זה הכסף שלו. אז בעצם מה שזה אומר, שכשאתה מוכר, אתה בעצם זוכר את החיסרון שלך. כשאתה מייצר, אתה מתעסק במוצר, אבל פה זה כל רגע, להגיד, יש לי חיסרון, אתה יכול למלא לי אותו? יש לי חיסרון, אתה יכול למלא לי אותו. עכשיו, בפועל, אתה לא אומר למישהו, יש לי חיסרון, אתה יכול למלא לי אותו. אבל בתת מודע שלך, אתה אומר, אני רוצה כסף, אני הולך למכור לו, ואז אני ארוויח. אז אתה כל הזמן חושב על החיסרון שלך. עכשיו, אני מסביר אותם, הסיבה שכל כך קשה לאנשים לעבוד במחירות, זה בגלל שבמחירות הם כל הזמן חווים את החיסרון שלהם. כן? קודם כל הזמן. רוב הזמן. עכשיו אני הבנתי למה הייתי טוב, אני לא באתי למכירות, באתי שאני איזה יופי, אני יכול לדבר. נכון, באמת זה. עכשיו בוא נתקדם, מה הפרדוקס של המכירות? יש פה פרדוקס, לפני כן יש פה כמה היבטים. היבט נוסף, יפה פרדוקס למכירות, היבט נוסף של המכירות הוא שבעצם במכירות, אחד המקצועות היחידים בעולם שבהם הגמול שלך תלוי בהצלחה שלך, זה מכירות. כשאתה עובד ייצור, אתה מרוויח X. כשעובד במכירות, מכרת, אין, קיבלת בסיס פלוס אחוזים. עכשיו, כל ההצלחה שלך תלויה במשהו. עכשיו, לכן, בעצם מכירות זה מקצוע של אהבה עם תנאים. יש אהבה בלי תנאים, יש אהבה עם תנאים. נגיד שאומרים לך, בוא תעבוד כאיש ייצור, אומרים לך, אנחנו אוהבים אותך בלי תנאים. בוא נעמיד פנים שאוהבים אותך בלי תנאים, אתה מקבל משכורת X, תעשה את העבודה שלך, סגרנו את הסיפור. אבל עכשיו אומרים לך, בוא תעבוד במכירות, מה זה בוא תעבוד? תקשיב, לא אוהבים אותך פה בלי תנאים. אין בלי תנאים, אתה לא תמכור, אתה אף. אין, כי אתה לא מביא לנו שום תועלת. אם אתה לא מוכר, נגיד איש ייצור, נגיד אם אתה עובד בייצור, אם אתה נגיד עובד בייצור, לא יכולים להגיד אתה לא מביא שום תועלת, כי ייצרתי משהו. אבל אם היית חודש שלם ולא מכרת כלום, אתה אומר, כן, אבל חודש שלם עבדתי, אבל מה הבאת לנו? לא הבאת לנו שום דבר. לכן במחירות, אם אתה לא תרוויח, כאילו זה המקצוע היחיד שגם כן אין שום טעם להחזיק אותך אם אתה לא מביא תוצאות. ודבר נוסף, גם התוצאות שלך הן תלויות פר עסקה. זאת אומרת, כל פעם שאתה מדבר עם לקוח, עומד על המוזניים, הכבוד שלך, הערך שלך, ההצלחה שלך, הכסף וכו' וכו'. זאת אומרת, כל פעם מחדש שם על ה... כאילו נגיד, הבן אדם השכיר הרגיל, הלך לעבוד בייצור, במשהו שלא יודע, באיזה סתם, תפקיד רגיל,
בסדר, יש לו את המשכורת שלו, גמרנו, נגיד יצליח, ייקשה, אם לא פיתרו אותו, שילמו לו את המשכורת, אבל בן אדם שהוא איש מכירות, כאילו כל יום, כאילו כל עסקה, הוא מחדש, אומר, רגע, יהיה לי כסף, לא לי כסף, יהיה לי כסף, לא לי כסף, יהיה לי כסף, כי זה אהבה עם תנאים. מצד אחד יש אופציה שיהיה לך הרבה מאוד כסף, אתה יודע שיש אופציה שבכלל לא יהיה לך כסף, יכול להיות שפטרו אתכם, לא תביא עסקאות בכלל. לפעמים זה זורם אליך, זה תלוי, יש כאילו מכירות יותר קלות, יותר קשות, יש סוגים של מכירה. עכשיו, מה הפרדוקס של איש מכירות? תתרכזו טוב טוב. מה הפרדוקס של איש מכירות? אז מה? מה שאמרתי קודם. מה אמרת קודם? שהוא בעצם התחיל את זה עם אג'נדה כדי למלא את החיסרון, את כל הסיפור שבגללו הוא רוצה למכור, אבל כדי למכור הוא צריך לבטא חיסרון. מה שאמרת זה נכון, אני אסביר. תסתכלו, הסיבה שבן אדם הולך לעבוד במכירות, זה כי הוא רוצה כסף כדי להרגיש שלא חסר לו כסף. אז בעצם במכירות הוא צריך להתחבר לזה שחסר לו כסף. עוד פעם, לפעמים אנשים, אתם לכם, יש אנשים ספציפי, נגיד, אנשים נגיד שעשרתי להם כאלה בנושאים ספציפיים, שלפעמים בן אדם יש לו הרבה כסף, אז הוא מפסיק לעבוד. ומה הוא מפסיק, ונגיד שהוא עובד במחירות, עכשיו למה הוא עובד, עכשיו למה כל כך קשה לו למכור? כל מיני כזה דבר, הסיבה שאני עובד ואני עושה את כל הפעולה, זה שבסוף אני ארגיש שיש לי. אם אני הולך לעבוד במחירות, אני מרגיש שאין לי. אז מה עשינו בזה? כאילו מחירות זה בעצם סוג של קיבוץ נדבה, אתה כאילו מבקש נדבה מבן אדם אחר. אוקיי, מחירות? אתה כאילו סוג של מקבץ נדבות, כי אתה בעצם מבטא את החיסרון שלך, אתה בעצם צריך ממנו משהו. הרי בינינו, או לא בינינו, בסופו של דבר, כשאתה מוכר, אתה לא נותן בחינם. אם היו אומרים לך, תחלק בחינם, בחינם, אבל אתה מבקש את זה כסף. למה אתה מבקש את הכסף? כי אתה צריך את הכסף, אז אתה אין לך. זאת אומרת, תבינו פה את הפרדוקס, אתה עובד כדי להיות בתחושה שיש לך, אתה כאילו רוצה להרגיש שיש לך, בשביל זה אתה צריך להרגיש שאין לך. אם בן אדם נגיד עובד בייצור, תסתכלו טוב טוב, מה ההבדלים נגיד עובד בייצור? למה אתה עובד? כי אתה רוצה שיהיה לך כסף, אבל האם במשך היום אתה צריך לחשוב שאין לך? לא, אתה אומר, יש לי, אין בעיה, יש לי את המשכורת. פה לעומת זאת, אתה כל הזמן צריך לחשוב, אין לי, אני רוצה שהוא ייתן לי, אין לי, אני רוצה שהוא ייתן לי. גם במחירות אתה צריך להגיד, אני רוצה שייתן לי כמה שיותר. מה זה אני רוצה שייתן לי כמה שיותר? זה להזדהות עם הרצון שאתה רוצה שיהיה לך כמה שיותר. זה בעצם מילים אחרות להגיד, יש לי כמה שפחות. כי אם אתה תגיד, יש לי, אז בשביל מה אני צריך עוד? אם אני לא צריך עוד, בשביל מה למכור לו? אם אתה רוצה את הכסף שלו, אתה בעצם צריך להגיד, אין לי כסף. אם אין לי כסף, אז אני מסכן. אבל מי רוצה להרגיש שהוא מסכן? בסדר, אבל עשו ביעדים, הבנתי למה אתה... עוד פעם, אתה עובד כדי להרגיש שיש לך, והצלחת המכירה תלויה בכמה תרגיש שאין לך. ככל שתרגיש יותר שאין לך, את מה שאתה רוצה משם, ככה אתה תתאמץ יותר, להשיג את מה שיש שם. אז זה בהפוך על הפוך. לכן, זה אחד הסיבות שאנשים שונאים לעבוד במכירות, כי הם מרגישים כמו מקבצי נדבות. עכשיו, נכון שבסופו של דבר, נגיד, אתה אומר, אוקיי, מתוך 100 עסקות, עסקה אחת הצליחה, אבל עדיין 100 פעמים רצית שזה יצליח, וזה לא יצליח. עכשיו, אז יגיד בן אדם, אין בעיה, מאחר שעסקה אחת ל-100 מצליחה. אז אני מראש, לא כל כך תרצה שזה יצליח, אבל אם אתה לא 100 פעם תרצה שזה יצליח, גם פעם אחת מתוך 100 זה לא יצליח. אתה צריך 100 פעם לרצות שזה יצליח, ואז אחד זה יצליח. כאילו, כי אם תגיד, טוב, בכל מקרה זה 1 ל-100, בשביל מה להתאמץ, אז גם ה-1 ל-100 זה לא יקרה. אם תתאמץ 100 פעם, פעם אחת תצליח. אתה אומר, אז זה מבאס, אני 100 פעם צריך להגיד, וואלה, עכשיו אני שוגר את העסקה, 100 פעם זה, ואז אחד יצליח. מגיע. וזה בקיצור מקצוע שמחרופן אותך. למה? כי ההצלחה שלך תהיה בתנאים. אתה כל הזמן בתנאי. בתנאי ש... בתנאי שזה כמו שהסברנו קודם, נגיד שאתה אוכל במסעדה ואתה פשוט צריך לשלם שקל על כל ביס. זה מתסכל. עכשיו, במילה מה זה אומר? שמה אמרנו, מה הבנו? מה הסיבה שקשה לאנשים לעשות שיחת מחירה? בגלל ש... יפה, בדיוק. לדוגמה, מה הסיבה שקשה לבנה להתחיל עם בחורה? כי... בדיוק, מאותה סיבה, אבל למה הוא מפחד מדחייה? ולחיסרון שלו. כי אם לא היית רוצה אותה, גם לא אכפת לך שהיא תגיד לך לא, בעיקרון. נכון, נכון, רגע, נכון, נכון או לא נכון. אם באמת אתה לא רוצה אותה, אתה ברור לך, נגיד, לך תציק לה, בסדר, תציק לה. אה, בסדר, תגיד לי לא, מי רצה אותה בכלל? אבל נגיד שאתה רוצה אותה, תגיד לי לא, אה, אני גם עם החיסרון והיא גם לא רוצה אותי. כי אם אתה אומר לה, אפשר ככה וככה, ואומרת לך לא, בעצם חשפת את החיסרון בלי הפתרון. חיסרון, אז אתה בבעיה. כי חשפת את עצמך, כאילו פתחת את עצמך. אתה בלי הגנה. עכשיו, מה הסיבה שאנשים לא מאושרים? בדיוק כמו את הסיבה. כדי להיות מאושר, אתה צריך לרצות להיות מאושר. אבל אם אתה תרצה להיות מאושר ולא תצליח להיות מאושר, בעצם נתקעת עם רוצה להיות מאושר בלי מאושר, אז אתה בבעיה.
למה אנשים לא מחפשים את הטוב בלי רע? אבל רגע, ואם אני רוצה את זה ואני לא אמצא, בעצם נתקעתי למבודד עם עבודת סתום, אז בוא נגיד שאני לא רוצה את זה, בוא נגיד שאין פתרון, בוא נגיד שאין שורה. אתה עדיין רוצה את זה, רק לא נעים לך להגיד שאתה רוצה את זה. כמו, אתה אומר, אני לא רוצה את הבחורה, אתה כן רוצה, אתה רק לא נעים לך להתחיל איתה, צריך להיות שאתה לא רוצה. ואז אתה חי שאתה רוצה, אתה מקבל סתירה, ואז אתה חי כאילו קצת פחות. להרגיש בנוח למכור, או איך ליהנות מלמכור. אתה הופך את הגישה שלך מחיסרון ליתרון. מה זה אומר? זה אומר שבעצם אתה בכלל עושה טובה לקונה. יפה, אוקיי. קודם כל אני אחזור על משהו, מרומה כזה דבר. אוקיי, עכשיו יש פה הרבה תשובות, אוקיי? זה שקלול של הרבה מאוד תשובות. תשובה ראשונה שהוא אומר, אם כשאתה בא למחירה, אתה חושב על החיסרון שלך, אתה בדיכאון במחירה, לא רוצה למכור. אז הוא אומר, תחשוב, כשאתה בא למכור, תחשוב שאתה בכלל עושה לו טובה שאתה מוכר לו. אז השאלה, האם באמת אתה מסוגל לחשוב את זה? בהנחה שתהיה מסוגל לחשוב את זה, אתה תרגיש כאילו אתה נותן לו בכלל תרומה, אתה בכלל עושה לו צדקה, משהו כזה. רק אז, מה הבעיה? שאז אתה צריך לשכנע את עצמך למה אתה רוצה ממנו כסף. לא, זה לא ממש חשוב. לא. אני עושה לו טובה, אבל בתנאי שהוא שלם לי. זה משחק. שאני הייתי הולך למכור. להביא בושה. רגע, בוא נמשיך קודם איתו, בוא נמשיך איתו. ואתה הבנת מה אני אמרתי? קודם כל, משהו מדרבן את המחירה. קודם כל, משהו, נכון, אבל זה גם מה שמדכא את המחירה, כאילו בא לך למכור כי אתה בתחושת חיסרון. אני אומר כזה דבר, מה שאתה אומר זה נכון, קודם כל זה נכון. למה זה נכון? כי באופן יחסי, אם אתה תתמקד במה הלקוח נותן לך, אתה בבעיה. אם תתמקד במה אתה נותן לו, יותר קל לך לבצע את המחירה. כי אתה פחות חושב על החיסרון שלך, אתה פחות בדיכאון. אוקיי? זה דבר ראשון. איפה פה הבעיה? הבעיה היא שאתה אומר כן. אז אם בעצם אני עושה לו טובה שנותן לו את המוצר, וזה בהנחה שאתה מאמין במוצר, ושאתה חושב שהמוצר יכול להיות טוב עבורו וכו' וכו' וכו'. בהנחה שאתה חושב שאתה עושה לו טובה, אז למה אתה מבקש כסף? אתה יודע, כי המוח שלך יגיד לך, אתה עושה באמת, אתה בכלל בא לעזור לו, אני בכלל בא לעזור לו שאני מוכר לו, באמת? אז תן את זה בחינם. אתה בכלל לא רוצה שהוא ירגיש רע מזה שהוא קיבל מתנה בחינם, אתה אומר איך אני אעזור לו שהוא לא קיבל מתנה בחינם? כן. אוקיי, אז למה שלא תשאל אותו מה הוא מעדיף? אז תיקח לו, סמלי, נגיד לדוגמה, נגיד תמכור לו רכב ב-1,000 שקל. שהוא מרגיש שהוא נתן על זה משהו ועדיין הוא לא צריך לשלם הרבה. אני צריך למכור לו, כאילו, מה, כאילו... אבל מה צריך לזה? למה שהוא ירצה? אל תעשה פה את המניפולציה, אתה לוקח לו כסף ושהוא לא ירגיש רע. אתה אומר, אני בכלל הייתי מוכן לתת לו את זה בחינם, אני מוכן לעבוד בחינם, מוכן לתת לו בחינם, אני רחמן, אני אוהב אותו, באמת אכפת לי ממנו, אני באמת רוצה לעזור לו. הסיבה שאני לוקח לו כסף, אז אני כל כך אוהב אותו, שאני לא רוצה שהוא ירגיש רע שהוא קיבל בחינם, והוא יתבייש. לכן אני כאילו אומר לו, תן לי הרבה מאוד כסף. נזכן איזשהו מדיניות. אז מה יבוא מישהו ויגיד, אין בעיה, אני לוקח כסף כדי שיהיה לי אחר כך לתת עוד. נגיד, אבל גם זה לא נכון, כי אם אתה רוצה להרוויח כסף, נגיד אתה קונה בשקל, תראה, אם היית קונה בשקל ומוכר בשקל וחצי, בסדר. זאת אומרת, אני קונה בשקל, המוצר עלה לי שקל, אני נותן לו את זה בשקל, ואז אני לוקח חצי שקל כדי שאני אוכל לחיות, ואחר אני יכול למכור לו עוד, נניח. אבל אם אתה קונה בשקל ומוכר ב-100, מה, אתה באמת חושב על טובתו של הלקוח? למה אתה מוכר לו את זה ב-100? איך אפשר להרוויח ככה? כי בתפיסה הזאת של אני עושה לו טובה, איך אפשר להרוויח? כי אתה רוצה להגיד, לא, אני רוצה להרוויח פה. להרוויח זהו בעצם היתרון שלו עובר אליי. אבל מה שמעת בעיקרון זה נכון. קודם כל זה נכון באופן יחסי. תחשוב על היתרונות שאתה נותן לו ולא על מה שהוא נותן לך. עכשיו, מה עוד מתווסף לזה? מה הפתרון האולטימטיבי לבעיה הזאת? זה באמת לדעת את היתרונות ולדעת שבאמת יש לך מוצר טוב ביד. אבל עדיין יש גם את החסרונות. למה אתה מוכר בגלל החסרונות? צריך למצוא את האיזון. יש פה כמה תשובות. זו תשובה אחת. תשובה אחת אומרת באופן יחסי תחשוב על מה שאתה נותן ולא על מה שאתה קבל. תשובה נוספת אומרת. מה התשובה הנוספת אומרת? אני אגיד לך משהו. שאני היה לי צוות של בחירות. היה לי צוות של בחירות חולה נפש, עוד שבאל פסיכים. אבל אחי, הם מרחו הכי טוב בארץ. כל פעם שבא איזה מישהו עם התיאוריות, עם הקורסים, קבוצות אחרות, שבאו לאיך מוכרים, מה מוכרים, איך מוכרים, תמיד הם כאילו הפסידו בתחרות או שהם לא מכרו. תמיד חשבו מה צריך ומה איך.
ויש אנשים שהם כאילו שהם חולי נפש, באמת, אמיתי, שעושים דור טו דור ועיצורים. לא יודע איך הם עושים את זה. אז פה מנסים להבין איך הם עושים את זה. שפשוט מאוד, אני לא יודע מה אני עושה שאני בא למכור, אני באתי לדבר, ולפי, אתה יודע, כמו שאתה בשיחה, אני יודע איך כאילו נתב, אתה רוכש את המיומנות. מה הדרך? מה עובר לבן אדם במוח? לא מה עשית שהצליח, איך זה הצליח? יש אחד שאמר לך... אבל הוא לא פחד להתקשר כנראה ממש. יש אחד שאמר, אני דיברתי עם אלוהים, כל מי שרוצה לדבר איתו צריך לעבור דרכי. מי אמר את זה? משה. הוא דיבר איתי על ההר למעלה, הוא הביא לי את הספר, תקשיב, אני שמתי 40 יום, אתה יכול לא לאכול 40 יום, אני יכול לא לאכול 40 יום, נכון? אף אחד לא ראה, אבל תאמין לי שלא אכלתי 40 יום, הרי לא ראית אותי אוכל 40 יום, אז אם לא ראית אותי אוכל 40 יום, כנראה שלא אכלתי 40 יום, אז תאמין לי שלא אכלתי, ואלוהים דיבר איתי, תעבור דרכי, נכון? יפה, לעומת זאת יש אחד שאומר, אתה יודע, פגשתי את אלוהים, אני יכול לסדר לך גם לפגוש אותו, אם תעשה את זה ואתה תפגוש אותו. עכשיו מה אתה אומר? אתה אומר, אתה יודע, אין לי מושג איך פוגשים את אלוהים, אבל אני פגשתי, ואם תרצה יש מכירות, אני אעשה לך את זה. זה מאוד מצחיק, הייתי הולך לכל החברות האלה, שהייתי יודע למכור יותר טוב מאחלה מישהו שם, באמת. אני שואל איך זה עובד. בוא תגיד לי תעובדות. תקשיב, יש את הסופרמן, אני יודע, עכשיו השאלה היא, איך נהיים סופרמן? איך, מה קרה לך במוח כשהיית סופרמן? אני יודע, אני אגיד לך, אני אסביר לך בדיוק, הייתי מגמגן, ופשוט הרגשתי שאני שאלת לדבר, התלהבתי. איך במוח שלך? אוקיי. השאלה הייתה טוב. תכף נסביר את מה שהוא אמר, יש בזה שכל מסוים שהוא לפי נתו קומה. מה השאלה היא, איך הבן אדם עצמו, המוכר לא ירגיש חיסרון, או איך הוא יתמודד עם החיסרון, או איך הוא יעשה מכירה מוצלחת? זה כאילו כמה שאלות שונות. לא, איך לעשה מכירה מוצלחת זה נושא אחר. איך בן אדם יכול פחות להיות בחוות חיסרון כשהוא מוכר? קודם כל מחויב שתהיה חוות חיסרון, למה מחויב? כי אתה מבקש כסף. אם אתה לא מבקש כסף, אין לך שום בעיה למכור. לך, תגיד, אתה רוצה? נכון, זה לא מחירה, אי אפשר להרוויח. אתה מבקש כסף. אולי לראות את זה במשחק. כן, תלוי כמה זה חשוב. אם אתה רואה את זה במשחק, נראה את זה חלק חשוב. הדרך אגב, זה אחד ההבדלים. זה אחד ההבדלים. בין מה שאני מלמד לבין אחרים. באופן יחסי, לא אומר לבין כולם, בין חלק, למה? כי יש כאלה שאומרים לך, אני בראש הפירמידה, אתה צריך לעבור דרכי. בעיקרון, מה זאת אומרת, אתה צריך לעבור דרכי? במובן שנגיד, קיבלנו את זה איש מפי איש, זה היררכיה מסוימת, משהו מסוים, אתה צריך להיצמד לתורתו של הלא יודע מה. פה, בעיקרון, אין לך, אומרים לך, זה החוקים, תצמד אליהם. עכשיו, גם פה אומרים לך, אתה חייב לעבור דרכי, אבל לא דרכי מובן הפשוט, אלא דרכי מובן המטאפורה, אתה חייב לעבור דרך השכל הזה. מתישהו תצטרך להתקל בזה, אבל כאילו לא מנ... כאילו, אומרים לך, אני הצלחתי, אבל בוא נסביר לך שגם אתה יכול, כאילו אין לי שום יתרון עליך. כאילו, יש לך את כל מה שיש לי, יש גם לך. כאילו, אל תחשוב שאני יותר טוב ממך, לצורך העניין. גם אל תחשוב שאתה טוב כמוני, אוקיי? סתם, אני כבר נמצא פשוט מחוץ לבור, אני פשוט ראיתי את הדרך החוצה, אני אסביר לך את זה. אוקיי, בוא נמשיך. מה אתה אומר? מה אתה אומר? אז אני פשוט ממשיך. אני מכיר את השאלה, אתה עדיין בחיסרון? אז בעצם אתה מוצא את כל החסרונות, שזה מחירות רגיל, כן? אתה מוצא את כל החסרונות שיש לבן אדם שהמוצר הזה פותר לו, ואתה גם יודע כמה החסרונות האלה עולים לו, ואתה ממלא לו, אתה סופר לו, תשמע. אפילו אם קנית את המוצר הזה בשקל, וזה התשובה, רגע, כן. אז אתה מחשב את כל החסרונות שלו, שזה 10,000 שקל. נכון, אבל עדיין, למה ביקשת את ה-100 שקל? קודם כל מה הוא נתן תשובה? הוא אומר תשובה גם מתוחכמת, הוא אומר כזה, תראה, תחשוב על החסרונות שמילאת לו, נכון שקנית בשקל ומחרת ב-100, אבל הוא זה שווה לו 10,000 בכלל, נתת לו הנחה. תשובה נכונה, אבל יש פה כמה בעיות. באחת... צריך מחירות. נכון, הוא לפחות מוכר לעצמו את הליך המחירה. וכמו שהיה אחד שאמר לי שיש מחירות וקשה לו למכור, אמרתי לו, בוא נראה אותך מוכר לעצמך את המחירות. אתה אומר שאתה יש מחירות טוב, נראה אותך משכנע, אבל הוא אומר לי, אני יכול לשכנע כל אחד בכל דבר, אין בעיה, תשכנע את עצמך למכור. לא יודע, אתה לא יש מחירות. אוקיי, שנייה, מה הוא אמר? לא, זה לא תשובה מכמה סיבות, לא, זה תשובה חלקית. הוא אומר, למרות שהרווחת, לא זה שווה יותר. יש פה כמה בעיות, בעיה ראשונה, מה קורה אם אתה חושב שזה שווה לו פחות? לא תמיד אתה חושב שזה שווה לו יותר, אבל אתה רוצה להרוויח. אז מה התשובה תהיה? אין בעיה, תחשוב שבאופן יחסי שזה נותן יותר משהו שילם. כי תמיד יש איזה הסבר יחסי למה זה שווה לו יותר. אבל עדיין אתה מבקש ממנו כסף. קודם כל הבנתם, אתה תמיד יכול לשכנע את עצמך שמה שנתת לו שווה יותר. תמיד, לא משנה מה, אתה תמצא למה זה שווה יותר. אבל עדיין אתה מבקש כסף, למה אתה מבקש כסף? כי חסר לך.
אז תראו, יש לזה עוד כמה תשובות. תשובה ראשונה אומרת את השכל של מה שהוא אמר. הרבה פעמים אנשי מחירות מצליחים למכור, כי הם לא חושבים על החיסרון שלהם בשעת המחירה, הם פשוט מתמקדים במשהו אחר. זאת אומרת, תרגלו טוב טוב, הם משיגים תועלת מעצם המחירה עצמה. לדוגמה, אתה נגיד אומר לעצמך, אני עכשיו רוצה, אני אחדד את זה לפני הדוגמה, אתה מנסה למצוא מה יהיה טוב בעצם זה שאני אמכור. בעצם שאני אנסה למכור, בלי קשר לה, אתה כאילו מנתק במוח שלך את התלות שיש בהצלחת המחירה להצלחה שלך. אם אתה בא, אם אני אצליח למכור לי טוב, אם לא יהיה לי רע, אתה בבעיה, אתה לא תרצה למכור, תרצה לעשות כל דבר אחר, רוצה למכור. לעומת זאת, אם אתה בא ואתה אומר, אוקיי, מה יצא לי טוב מזה שאני אנסה למכור, גם אני לא אצליח למכור. מה זה דוגמה, מה יכול לצאת לך טוב? שדיברת עם אנשים, שראית... נכון, אתה אומר משחק, בוא נשחק, בוא נפגוש כמה שיותר אנשים, ואם... ואני אלמד משהו. כמו לדוגמה, נגיד שאתה יוצא לדוג, נגיד שאתה יוצא לדוג, יש דייג שיוצא לדוג בשביל שהוא צריך לאכול, יש דייג שיוצא לדוג, אומר, אני אשים את הדגי, אני אשים את החכה, אני אסתכל על השמש, וזה יבוא דג, יבוא דג. זאת אומרת שאז אתה גם פחות רוצה למכור. ומצד שני, אתה נהנה מעצם תהליך הדייג עצמו, בלי קשר אם אתה דוג או לא. עכשיו, מה שזה אומר פרקטי, שאתה צריך למצוא, נגיד שאתה צריך להתקשר ללקוח ולא בא לך, למצוא איזה דברים טובים יוצאים לי מזה שאני מנסה למכור לו, גם אם אני לא אצליח למכור. עכשיו, אם אתה לומד פה, אתה לא יכול לצאת לך טוב מזה שתרצה למכור לו ולא תמכור לו. עכשיו, במקרה הכי גרוע, תרגיש רע, ואם תרגיש רע, אחר כך זה ייתן לך את משהו אחר, נכון? מה יקרה? אני לא אמכור לו, ואז מה, אני ארגיש רע? רק זה איך שהוא ישלמו לי על זה, איך שהוא, אחר כך אני ארגיש, כאילו, אם יש לך את השכל שאומר, אין בעיה, גם הרע, אני מוכן, כאילו אין בעיה, אז אני צובר נקודות זכות של, כאילו, של רע. תהיה לי עוד רע, עוד רע, עוד רע, עוד רע, עוד רע, עוד רע, בסדר, מתישהו זה צריך לחזור אליי, כאילו, אי אפשר שיהיה רע בלי טוב. אם יהיה רע בלי טוב, אז גם לא יהיה רע, כאילו, אם יהיה רק רע, אז גם לא יהיה רע, ואם כשרע יתחזק, עוד צריך לבוא טוב מאיפשהו, או שהוא ייפסק. עכשיו, אז תסתכלו, אז התשובה הראשונה אומרת, תסתכל על היתרונות שאתה נותן לו ולא על החסרונות שלך, אלא על היתרונות שאתה נותן לו. זו תשובה ראשונה, אפילו תגיד, אני נותן לו יותר מה שמקבל ממנו. זו תשובה ראשונה. תשובה שנייה אומרת, את הפוקוס שלך אל תשים על המחירה עצמה, הצלחה שלא תלויה במחירה, אני מרוויח מעצם הדרך, תהנה מהדרך, אני נהנה מהדו-שיח, אני נהנה מהאתגר, אני נהנה מההתמודדות, אני נהנה מזה שמשהו תמצא. ומה הבעיה גם בתשובה הזאת, שאתה אומר נכון, אבל עדיין אני רוצה למכור לו, עדיין אני רוצה את הכסף שלו. מה התשובה הזאת, מה התשובה לשאלה הזאת, מה התשובה האולטימטיבית לבעיה הזאת? אז מה עושים כשמחפשים תשובה אולטימטיבית? הולכים לאולטימטיבי בכל מקרה. מה הפתרון האולטימטיבי לבעיה האולטימטיבית? אז מה הבעיה האולטימטיבית? תחושת חיסרון. מה הפתרון האולטימטיבי? לחוות את תחושת החיסרון כשלמות. מה זה אומר? מה זה אומר? זה אומר כזה דבר. מצד האמת, הדרך שלך להרגיש בנוח בתוך תהליך של מכירה, בתוך תהליך של התמודדות עסקית, בתוך תהליך של להתחיל עם בחורה, בתוך תהליך כזה או אחר, הוא על ידי שבמוח שלך אתה מתחבר למקום שאתה מקבל את עצמך בלי תנאים. זה הדרך. ככל שתרגיש שאתה אוהב את עצמך יותר בלי תנאים, ושתהליך המחירה הוא מגיע מתוך מקום של משחק, מתוך מקום שאני לא באמת חייב את הכסף, אני לא באמת צריך את האוכל, ואני לא אכפת לי למות עכשיו, אף על פי כן אני רוצה למכור לו, אם אתה באמת תחשוב את זה, אז אתה עדיין בחיסרון, אבל את החיסרון אתה חווה כשלמות. זה לא מחויב. זה עובד ככה. מצד השכל, מחויב שאם אתה רוצה, יש לך חיסרון. זה כמו שאחד שאמר, לאלוהים אין רצון. נכון? אתם יודעים על מה אני מדבר, נכון? דיברנו על זה קודם, וכולם מבינים על מה אני מדבר. שאמרתי שאחד אמר, לאלוהים אין חיסרון. יש כבר רצון, האם זה אלוהים? לא, היה אחד שאמר, לאלוהים אין רצון, ואין לי כוח להסביר את זה בהתכתבות. זה אמר, לאלוהים יש רצון. יפה, עכשיו, למה הוא אמר לאלוהים אין רצון? למה אין רצון? הוא אומר, לא יכול להיות לו רצון, כי רצון זה חיסרון. אז הוא אמר, אתם יודעים, לאלוהים הרגיל יש רצון, לאלוהים האמיתי אין רצון. עכשיו, למה זה פרימיטיבי? כי זה בדיוק הפוך. לאלוהים הרגיל אין רצון. למה לאלוהים הרגיל אין רצון? כי אם אתה אלוהים ואתה מושלם, יש לך רצון. אבל לאלוהים האמיתי אין אצלו הבדל בין יש רצון לאין רצון. מבחינתו שלמות וחיסרון זה אותו דבר. אבל כששלמות וחיסרון זה אותו דבר, אז אתה יכול להיות בשלמות, ועדיין יש לך רצון. בדיוק הפוך. בדיוק הפוך. כשאתה אלוהים אמיתי, אתה יכול להיות בשלמות, אבל בכלל יש לך רצון. יפה, ומהמקום הזה, שם אתה בעצם יכול לפעול בתוך משחק של חסרונות, ולהגיד אני רוצה את הכסף שלו, ואני רוצה פה ורוצה שם, ואף על פי כן אין לך חיסרון. ולמה אין לך חיסרון?
כי אתה בתוך תוכך מחובר למקום האמיתי, שרואה שהכל שלם איכשהו. זה, ורק אז אתה באמת מרגיש חופשי בתהליך של מכירה. כי אם לא, אתה תמיד בתחושה של חיסרון כלשהי. אם אתה מחובר... אחד, לא יודע, מעטים מגיעים לעשות את הקו הזה. מי אמר את זה? מה שאני מכיר. אוקיי, אז זה לא שאלה. אז זה לא, ונגמר השאלה. גם אתה אומר, אם אני מתחבר במקום שהכל משום כרגע? אני ניסה להמציא שאלה, אבל היא נפלה מעצמה. לא, זה קשור למה שאלה, אם אני מתחבר למקום שהכל משום כרגע, אז כאילו, זה משחק כזה? אם אתה תצליח להגיע למצב שהכל משום כרגע, ולמרות שהכל משום כרגע, ולמרות שהבחורה הזו, ולמרות שטוב חיים עצמך ואתה לא צריך את הבחורה, ולמרות שאם היא תגיד לך שאוהבת אותך זה לא יתן לך כלום, ולמרות שאם היא תגיד לך שאוהבת אותך ואתה תרצה את זה, עוד יצא לך מזה בכלל רק, אז אתה עוד תתאהב בה, ואז אתה אחר כך יחד סבל וכו' וכו'. ואף על פי כן אתה רוצה אותה, עכשיו אתה ניגש בגישה אחרת, אתה מבין? אבל אם אתה אומר לך... נכון, אבל אתה יכול לבחור. אבל אם אתה אומר רע לי, אז אתה יכול לבחור אם להתחיל איתה או לא. אבל אם אתה אומר רע לי, ובלעדי החיים שלי לא שווים, יהיה לי רע ואני לא שווה כלום, ואני צריך שהיא תגיד לי שאני טוב, אוי ואבוי, מה יקרה אם היא תגיד לך לא? שנהיה יותר מבסוט עם... נכון. מה האמת? שזה נכון. אבל לפעמים אתה כל כך רוצה להצליח, עד כדי כך שאתה כבר בבלקאוט, אתה כל כך רוצה להצליח במבחן, עד כדי כך שאתה לא מצליח במבחן, מרוב שרצית להצליח בו, קיבלת חרדה, ואז אתה לא מצליח בו. נכון? לפעמים אתה מרוב שאתה רוצה להצליח, אתה כבר כל כך בפחד שלא להצליח, אז אתה כבר לא יכול לעשות כלום. נגיד שאחד מקים עסק, מרוב שהוא מנסה להצליח, הוא מפחד להיכשל, ואז הוא לא עושה כלום. ואז אתה צריך ללכת לכיוון ההפוך, להתחבר למקום של הבלי תנאים, כי כל הרעיון של מכירה זה אהבה עם תנאים. ללכת למקום של הבלי תנאים, ואז במקום של הבלי תנאים לפעול. לכן רבי נחמן אמר, ההולדה תלויה בהי הדעת. אז זאת אומרת, אם אתה רוצה להוליד, אם אתה רוצה לעשות פעולות, אתה קודם כל צריך להבין שאין הבדל בין אם עשית או לא עשית. כי אם אתה כל הזמן תשב על יש הבדל, הלך עליך. תשובה של הלום שני. נכון, אם תלך לאין הבדל, אבל אין הבדל כל כך גדול, שגם אין הבדל, כאילו, אין הבדל, זאת אומרת, לא רק אין הבדל, אם אין הבדל, אז למה לעשות? לא, לא, אין הבדל, גם אם תגיד שיש הבדל, לא אין הבדל. אז אתה עדיין יכול לעשות ולהיות באין הבדל. מה זה שם שאומר, אושיות? איפה? המילה אושיות לדעתי לא מופיעה בספר. לא בספר, בידיעה, יש איזה מאמרים שכתבת עליו. שמה כתוב? אושיות, איושות, לא הבנתי מה זה המילה. אתה יכול תגיד מה המילה. יש מילה שנקראת עשישות. לא מה זה עשישות? מה זה עשישות? עשישות זה נרות קטנים. לא, זה עשישות. לא, לא עששית, עשישות. אני חושב שזה נרות קטנים. יש פסוק בתנ"ך, מה זה עשישות? נרות קטנים. אני לא בטוח שזה נכון, אבל יש מילה כזאת עשישות. אבל לא נראה לי שהוא, אה? הנה, עמודים הוא אומר, השישות זה עמודים. לא, אבל לא נראה לי שיש לנו שמילה הזאת. טוב, הבנו, תן לי, כן, שאל שאלה. שאלה, למה אנשים נמשכים יותר למכירה שהיא לא מתוך חיסרון? כלומר, שאם זה כן מתוך חיסרון, הם פחות נמשכים, יושב... לכן אנשים מוכנים לעבוד במכירות בשיחות נכנסות. למה? כי בשיחות נכנסות הוא ביקש אותך, לא אתה ביקשת ממנו טובה. לא אתה מתקשר אליו, אמרו לו, תעשה לי טובה, אני רוצה למכור לך משהו. רגע, אבל מה אתה מכיר אותי בכלל? לא, אני רוצה לעשות לך טובה, יש לי מוצר טוב, אבל מה אתה מפריע לי? לא, תקשיב, אני צריך את הכסף שלך, אתה יכול לתת לזה. נגיד שאתה מתקשר למישהו, תקשיב. אתה רוצה לקנות? אומר לך, תקשיב, מה אתה בינינו, מה אתה רוצה? לא רוצה את הכסף, אמרו, קח את הכסף, אל תציג לי. אתה באמת תגיד לו לא, אבל אני רוצה למכור לך? אז הוא נגיד, תגיד לו לא, אני רוצה למכור לך. בסדר, הוא. אבל בגדול, אבל בגדול, אין דבר כזה רוצה למכור, אתה לא באמת רוצה למכור, אתה רוצה את הכסף, ואתה מביא לי את הכסף, אני גם מתפטר. כאילו, אם כל לקוח שאתה מתקשר אליו, אומר לכם, לקח את הכסף, אני צריך את העסקה, אתה סוף החודש אומר, יצאתי לפנסיה. אתה לא באמת אומר, לא, אבל אני רוצה לעזור להם, איך הם יסתדרו בלי המוצר שלי? לא, אתה תתפטר. לכן אנשים עדיפים שיחות נכנסות. כן, אבל מה הסיבה? למה אנשים יותר נמשכים למישהו שהוא כבר מצליח, לא הבנתי את השאלה, תסביר את השאלה. גם במחירות וגם במשיכה כאן בני אדם ודברים כאלה, שאנשים פחות נמשכים למי שמבטא חיסרון, ויותר נמשכים למי שמראה את זה בצורה הזאת של אני לא צריך, אני רק... מי החליט
מי החליט שהם יותר נמשכים לזה? לא הבנתי. אז השאלה היא, האם זה ככה? זה ככה, זה לפני התשובה. מי אמר שהשאלה נכונה? חכה. אתה יודע, לא לרוץ למצוא תשובה עד שלא עברים עם השאלה הנכונה. בעצם השאלה יותר פנימית זה, האם זה ככה? כאילו, האם האנשים... מה הגדרה ש... תראה, אנשים נמשכים למה שעושה להם טוב, נקודה. לפעמים עושה לך יותר טוב כשאתה רואה מישהו חזק, כשמשדר שהוא חזק, ואז אתה אומר, אני רוצה להיות כמוהו. לפעמים אתה מישהו חלש, כי אז אתה מרגיש שאתה חזק. אתה אומר, אם הוא חלש, אז אני ארגיש לידו חזק. השאלה איפה אתה תרגיש יותר חזק? אם אתה רוצה להרגיש, אתה מרגיש שאתה חלש. אתה רוצה להרגיש שאתה חזק. עכשיו, אבל איפה אני ארגיש יותר חזק? אם הוא שהוא חזק, ואז אני אחשוב שגם אני חזק, או אם הוא שהוא חלש, אז ביחס אליו אני ארגיש חזק. אבל זה תמיד עושה שבן אדם רוצה להרגיש חזק, תמיד. לא, לכן אני אמרתי, אתה רוצה להרגיש חזק. אבל זה לא מסוים. אבל זה אתה רוצה להרגיש חלש. מי חושב שאתה רוצה להרגיש חזק? מי רוצה להרגיש חלש? כל מי שרוצה להרגיש חזק רוצה מה זה מי רוצה להרגיש חלש? את יודעת מה יקרה אם תרגיש לי חזקה, לא תעשי יותר כלום. כן, באופן יחסי. את רוצה להרגיש חזקה? עד שכל הסבל שיש לך בחיים זה בגלל שאת מרגישה שאת חזקה? אם היית אומרת, אם היית קמה בבוקר, מניפה דגל לבן, נכנעתי, בלי מלחמה, בלי קרב, נגמר המשחק. את אומרת, מה פתאום, אני אקנע? אין מצב, אני אשיג את זה ואת זה ואת זה. אני רוצה לעבודה, אבל זה אני אחוז. עכשיו, לא 5 קילומטר, 30 קילומטר. טוב, הבנו? אתה אומר שבן אדם שרוצה להרגיש חזק, קנה חולצה מבן אדם שנראה לו חזק כי בתת מודע הוא רוצה בכלל להרגיש. כן, תמשיך. שהוא בכלל עמוק רוצה להרגיש חזק, אז הוא יקנה את החולצה מזה שנראה לו יותר חזק, כי אולי, הוא אומר, זה גם ייתן לו עוד מטרה פה, משהו כזה. אתה שואל את עצמך, אתה מתחיל ככה, אני רוצה להרגיש טוב, ואני חושב שאם אני אחשוב שאני חזק, אני ארגיש יותר טוב. מה אני חושב שיגרום להרגיש יותר חזק? זה קורה בתת מודע. ואז אתה אומר, מה יגרום להרגיש יותר חזק? אם אני אהיה עם החזק, גם אני אהיה עם החלש. לפעמים אתה מרגיש יותר חזק ליד החזק, לפעמים אתה מרגיש יותר חלש, ליד החזק ליד החלש, או ליד החזק, אתה לא. אבל זה כמו העניין עם הצפיות ביוטיוב, או כל מיני דברים כאלה, שאתה רואה את פייסבוק, איפה שאתה רואה שיש הרבה התקהלות של אנשים שכולם אוהבים אותם, אז אתה בא לראות מה יש שם, ואז כאילו אתה הופך להיות חלק מה... אצלך, מי זה אתה? מי זה אתה? זה כאילו דינמיקה חברתית. מי זה אתה? אני אישית. לא, אמרת אתה. אוקיי, כן. דבר. כאילו נראה לי איפה שאני אומר, פה יש איזו התרחשות, משהו מעניין שם את כולם. נו, אז... אז אני גם נמשך לראות מה העניין שם, ואז ככה... לפעמים זה... מה אתה בא להגיד בזה? וזה שמוכר, שהוא עומד לבד, אני אומר, בוא לא נתקרב אליו, אף אחד לא רוצה אותו, כאילו... למה? לפעמים זה יכול להיות הפוך. אתה אומר, וואלה, אם אף אחד לא נכנס לפה והוא עדיין מוכר פה, כנראה שנכנסים לפה רק כאלה שבאמת מבינים. אם כולם עומדים פה, כנראה ש... אתה יודע, זה כנראה... זבל, זבל להמונים. זה לא כפוך. נגיד, אני אתן לך דוגמא. בפועל הוא מרוויח יותר. נגיד שאתה הולך... אם אתה היית עורך דין... נגיד שאתה הולך... אני עורך דין אמר. ססיס גז פרייר לא מוכר. אני עובד עורך דין. סמי דיפתח, מתפטר. תקשיב, תקשיב. נגיד שאתה הולך לחנות בכיכר המדינה, אף אחד לא נכנס במשך היום. אתה יודע למה אף אחד לא נכנס? כי פעם בשנה מישהו נכנס, שיש לו מספיק כסף לשלם, וסוגר את העסקה, מרוויח יותר ממה שהם מכרו כל השנה בשוק. אבל בשוק... ואתה אומר, כן, כנראה זה אוכל כזה פשוט, אתה, כולם אוכלים שם, זה לא... תראה, תעשה את החשבון שאם יש עסק שאין לו הרבה לקוחות והוא עדיין קיים, אז ההנחה אומרת שהוא רווחי. כי אם הוא לא רווחי, הוא לא קיים. אם הוא עדיין רווחי, למרות שאין לו הרבה לקוחות, כנראה שהוא מרוויח מאוד מהלקוחות שיש לו. הוא מרוויח מאוד מהלקוחות שיש לו, כנראה שהוא כנראה מאוד טוב, הלקוחות מאוד מאוחדים, לעומת זאת עסק שיש לו הרבה לקוחות, זאת אומרת, כנראה הוא עובד מאוד קשה. אם הוא צריך לעבוד מאוד קשה כדי להרוויח, זה לא סימן כל כך טוב, כנראה שהמוצר לא כל כך איכותי, כי אם הוא צריך כל כך איכותי, למה הוא צריך לעבוד כל כך קשה? זה כמו המבורגרים של 5 שקל, הוא צריך לעשות 10,000 מנות ביום. כי אם הוא קורא את זה ב-20 שקל, לא יש לי... הוא שמוכר ב-30-40 שקל. זה השכל הפוך, מה שאמרתי זה לא מחויב, רק נתתי את ההפך. נתתי את ההפך, אם היית, נתתי את ההפך, לפעמים דווקא אם יש לך הרבה לקוחות, סימן שהמוצר גרוע. אני מרגיש שאני שואל משהו יותר מהותי קצת. מה אתה שואל? מה אתה שואל? אני חווה באופן אישי שכשאני מרגיש יותר הצלחה, זה מושך יותר הצלחה. וכשאני מרגיש יותר חיסרון, זה דוחה את ההצלחה.
ממש בסגנון. בעיני אנשים מסוימים, במקרים מסוימים זה נכון. לא, בעיני עצמי, בחוויה שלי של הדינמיקה. כל הזמן. כל הזמן. אז מה אתה בא לומר? אין איזה כלום, אין איזה חוק. מה אמרתי לך? אני מסביר לך. אוקיי, אני אסביר את השכל שבדבר. אני הבנתי מה אתה שואל. אני אסביר את הדבר. אנשים רוצים להיות בקשר עם מי שהם חושבים שהקשר שלהם איתו יעשה להם יותר טוב מרע. זה אומר שקודם כל הם מרגישים רע. כי הם לא מרגישים רע, הם לא רוצים להיות בקשר איתו. זאת אומרת, הם מרגישים רע, והם איתו יהיה יותר טוב מרע. עכשיו, איפה הסיכוי יותר גדול בעיני הבנאדם הפשוט להרגיש יותר טוב? אז בדרך כלל, אתה אומר, אם הוא חזק, הוא ייתן לי את מה שיש לו. יש לו מה לתת. מצד שני, יכול הטיפוס מאוד חזק, שירצה דווקא את החלש, הוא יגיד לידו, אני ארגיש חזק.